טוב, אז שלום לכולם. אני אחזור ואציג את עצמי. אני גילה אורנוביץ', אני בוגרת קורס נדב ה' ל-QA. בשירות שירלתי כמתכנתת. זה לא נראה לי יציב. אוקיי. כן, שומעים? אוקיי. אז כמו שאפרת אמרה, באמת אני ליוויתי בקורסים אחרי ש... בזמן השירות שלי, והיום אני עובדת בליווי אירועי מרחוק במשרד ראש הממשלה. בעצם לקראת היום עיון ערכנו סקר על מה בעצם מעניין אותנו בוגרי וחיילי אירועי מרחוק, מה מעניין אותנו לחקור. אז בעצם יצרתי, ערכתי בעצם סקר שיסביר, שקצת ייתן, שקצת יציג את הדעה שלנו. אז את הסקר בנינו בשיתוף, אני, יעל, דוברת ואפרת. אז הסתכלנו בעצם גם על התחומים שאנחנו עובדים עליהם בתוכנית, וגם על דברים נוספים שעלו, שהיה לנו חשוב לשאול. אז nothing about us without us, או בלטינית nil de nobis sine nobis. סיסמה משמשת להעברת רעיון שלא להחליט על מדיניות כלשהי ללא השתתפות מלאה של חברי הקבוצה. אז אני בעצם אציג כאילו כמה מקרים בעבר שבעצם הסיסמה הזאת הייתה רלוונטית. ב-1505 ליווה המושג את התהליך שבו העבירה פולין הראשונה את הסמכות מן המונרך לפרלמנט. בשנת 1998, פעיל זכויות האדם צ'רלטון השתמש בהם רק ככותרת לספרו על זכויות הנכים, ובשנת 2008 הוא משתמש בביטוי כנושא ליום הבינלאומי לאנשים עם מוגבלויות. לאורך ההיסטוריה באמת היה שימוש רב בביטוי הזה לקיום סקרים ומחקרים בעצם שאלו את האנשים שכלפיהם זה היה רלוונטי מה דעתם ונתנו להם מקום במחקר. בהזדמנות זו באמת אני אגיד שמי שרוצה להשתף במחקר של רואים רחוק יפנה לאפרת. אז בעצם מטרת המחקר שלנו הייתה לשאול מה מעניין אותנו, כמו שכבר אמרתי. קצת מספרים, אז בעצם אני יצרתי סקר, אנחנו ארבעתנו יצרנו סקר, כדי לשאול את חברי רואים רחוק מה דעתם. על הסקר הזה ענו 77 משתתפים. כמו שאתם יכולים לראות בתרשימים, לפי המגדר, לדוגמה, יש הרבה יותר זכרים מנקבות, זה עלה כבר במחקרים הקודמים היום. הגילאים, כמו שפרד דיברה עליהם במחקר שלה, רוב בין 20 ועד 25, ויש כמה גם בני 30 פלוס שענו על הסקר. רוב האנשים שמילאו את הסקר היו חיילים, אבל היו גם עובדים וחניכים, שחלקם גם בעבר היו חניכים ברואים רחוק. המקצועות של אלה שמילאו את הסקר היו בעיקר פענוח ותצלומי אוויר ותכנות QA. הוותק בחודשים עד שנה, שנתיים, שלוש, ארבע וחמש שנים. רוב האנשים שמילאו את הסקר היו עד שנה עם רואים רחוק. אז המחקר שעשינו היה בעצם סקר בגוגל פורמס שהעברנו לכל בוגרי הקורס. בפגישות שעשינו בנידון של הסקר בחרנו 20 נושאים, או יותר נכון 19, שאנחנו חושבים שמעניין לחקור, ושאלנו את הבוגרים את דעתם. את כל השאלות האלה בעצם
שמנו את כל הנושאים שאתם רואים במצגת, אנחנו העלינו עם שאלה בעצם מ-1 עד 5, כמה לדעתם חשוב, כש-1 הכי פחות חשוב, 5 הכי חשוב. אז התוצאות. אז נתחיל ממה שבעצם לא מצאנו. לא מצאנו קשר בין הנושאים של המחקר שאמרו שחשובים או לא חשובים לפי הוותק בתוכנית. בעצם לא משנה מה היה הוותק, היה די הסכמה על החשיבות שהם העלו לכל אחד מהנושאים. אותו דבר גם לא מצאנו הבדל בין המקצועות שבהם הם היו לבין התוצאות. כמו שאתם יכולים לראות בעצם בגרף, רוב הדברים היו בקו מאוד מאוד אחיד, שמאוד מאוד חשוב לכל אחד מהעונים על הסקר, היה חשוב להם שיחקרו את הנושא. אפשר גם לראות את הרווח בר סמך, שאם בעצם היו בודקים בקהילת האוטיסטים בעולם כולו, 95% סיכוי שאלה היו גם התוצאות שהיו מתקבלות שם. ההבדל היחיד הוא שאתם יכולים לראות זה את הנושא האחרון, אין צורך לחקור. גם עליו בעצם הצגנו שאלה שהאם לדעתכם זה חשוב או לא חשוב בכלל לחקור את הנושא. וכמו שאתם יכולים לראות, מעט מאוד אנשים חשבו שלא צריך לחקור. בעצם לרוב האנשים שעלו על הסקר היה חשוב לחקור ורוצים עוד מחקרים בהמשך. אנחנו השארנו גם מקום לשאלה פתוחה. שאלנו, מה לדעתכם חשוב לחקור? משהו שאולי אנחנו פספסנו. אז נושאים שבאמת, קודם כל נושא שעלה הכי הרבה זה עניין המגדר והלהט"ביות. ונושאים נוספים שעלו, על הנהיגה, זיכרון ויכולות למידה, על החברה מסביב, ואפילו על גנטיקה במהלך הריון. אנחנו מתרשמות שבעצם יש עניין במחקר ומאוד חשוב לבוגרים לדעת ולחקור, ושגם מאוד היה חשוב להם אפילו להשתתף במחקר, כי הם בעצם מילאו את הסקר שהעברנו. ואני אסיים בציטוט שהיה על שאלה. בעצם שאלנו גם שאלה אם יש להם עוד משהו להוסיף, ומישהו רשם, תודה רבה שאתם עושים את זה. זהו. הם שאלות? אוקיי, אז היו באמת כמה שענו בבת אחת אחד, והיו גם כמה שענו על הכל חמש, באמת בשביל לנעול משהו. אבל גם הרבה מאוד מהתשובות שראיתי, זה אנשים ענו באמת את דעתם, היה 3, היה 2, היה 4, אצל אנשים, אפילו אותם אנשים. אני גם יכולה להגיד משהו שיכול להיות שפספסתי. החבר'ה הבוגרים, שגם החיילים וגם החניכים, קיבלו עזרה מצוות הליווי בלמלא מי שהיה צריך. אז אני חושבת שעזרו להם באמת למלא את דעתם. יש תהליך סטטיסטי, זאת אומרת, פה עבדנו ביחד עם סטטיסטיקאי על כל התשובות, אז אתם יכולים לראות שבעיגולים, העיגולים עם הקו השחור מסמנים את הממוצע, בסדר? וכתוב לכם התוצאה של הממוצע. אפשר לראות שהעצמאות זכה לממוצע הכי גבוה. זאת אומרת, אנשים, אתם סימנתם שהכי הייתם רוצים שנחקור את הנושא של עצמאות ואחר כך תקשורת ואחר כך תפקוד. אוקיי? אלה הדברים. אבל רואים שהממוצעים הם לא מאוד שונים אחד מהשני, ובאמת אנחנו יכולים לראות שיש חפיפה ברווח בר סמך בין כל התחומים. אוקיי? אז איפשהו, הרווח בר סמך מתחיל איפשהו ב-3.8, משהו כזה, ומסתיים בחלק, ב-4, כמעט, בין 4 או 3 נקודה משהו ל-4 ב-13. יש תחום אחד שבעצם יצא שונה באופן מובהק, זאת אומרת, הסיכוי שהוא שונה וענו עליו באופן שונה, הוא ב-95%
אוקיי? שזאת לא טעות, וזה הסעיף האחרון שכתוב אין צורך לחקור. זאת אומרת, שם המשיבים שהשיבו על הסקר, זה הראה לנו שהם באמת קראו אותו ולא ענו כלאחר יד באופן אוטומטי, כי על השאלה הזאת של אין צורך לחקור, הם השיבו ציון נמוך, אני לא מסכים, זה היה, כל אחד יכול היה לסמן מ-1 עד 5, יש צורך רב לחקור או אין צורך לחקור, ופה באין צורך לחקור הם סימנו שכן צריך לחקור, בסדר? ואנחנו רואים שזאת השאלה היחידה שיצאה בשונות מובהקת משאר השאלות. זה עונה על, על מה ששאלת? ה-95% הזה זה מבחן סטטיסטי, זה נקרא confidential coefficient, משהו כזה, confidential coefficient שאתה מריץ בתוכנה, והוא בודק בעצם מה הסיכוי, אוקיי? מה הסיכוי שאחרים, מה אם היו מריצים את זה באוכלוסייה שהיא אינסופית, מה היו הממוצעים בהתבסס על על הממוצעים האלה. 77, אוכלוסייה של 77 שאלה המשיבים לסקר, זו אוכלוסייה שנחשבת במדעי החברה יפה מאוד. זאת אומרת, אנחנו מתחילים להסיק מסקנות סטטיסטיות כבר מ-30-35. בסדר? זהות מינית אנחנו לא הכנסנו, אבל כמו שאמרה, כמו שאמרה גיל, זה נכנס חזק מאוד בתחומים ששאלנו מה עוד הייתם רוצים לחקור ולבדוק, והנושא של מגדר, זה היה מישהו מאוד חמוד, הוא כתב לנו, תראו, אני סטרייט, אבל אני יודע שחבר'ה לספקטרום מתעסקים בנושא הזה, אז אני חושב שחשוב שתכניסו את זה. אבל הוא לא היה היחיד, היו כמה שדיברו על הנושא הזה של מגדר, בעיקר השתמשו במושג מגדר, פחות זהות מינית, אני משערת אבל שזאת הכוונה. היה, כן, וגם כמובן קהילת הלהט"ב גם עלתה. מה שרצו לשאול זה האם, מה משפיע יותר בסיכומו של דבר על אבחון של העובר? האם זה הנושא הגנטי, כמו שדיבר עליו סיימון ברון כהן, בסדר? שיש סיכוי של 1-3, או אולי שיש מרכיבים סביבתיים שהם לא גנטיים, זה מה שנקרא היום אפיגנטיקה, בסדר? שהם אלה שמשפיעים על לידת תינוק, על הספקטרום האוטיסטי. טוב, תודה רבה גיל.